שלום לדוקטור להבית אקרמן, מומחית לרפואת אור. שלום, שלום. מה שלומך? הכל טוב. היום אנחנו מדברים על הדבר הזה שכולנו רוצים לראות יותר צעירים. נכון. נכון, איך אנחנו עושים את זה? אז קודם כל, בשנים האחרונות יש לנו הרבה מאוד שיטות וטכנולוגיות וכל מיני פיתוחים של הטכנולוגיות שמאפשרים לנו בעצם לשמר על מראה צעיר, טבעי, בלי כאבים. ובלי פרוצדורות מאוד מאוד מסובכות, כי בעצם מה שאנחנו רוצים היום, הטרנד של הרפואה האסתטית היום הוא קצת השתנה. אנחנו פחות רוצים לחיים נורא מודגשות, שפתיים נורא מודגשות, אנחנו רוצים הכל נורא טבעי, נורא כמו שהיה פעם. את כבר אומרת, כל אלה שעשו את הסיליקון הזה של השפתיים, נכון? קוראים לזה נפגעות הסיליקון או נפגעות ה... מה, אבל יש אנשים שממש לא מפסיקים לנפח את השפתיים. אז באמת לפני שנתיים שלוש היה טרנד של לנפח וכמה שיותר, עצמות לחיים מאוד מודגשות, שפתיים מאוד מודגשות, גבות שעולות לתקרה. היום אנחנו כבר יותר רוצים את המראה הרך, את המראה הטבעי. בעצם אנחנו רוצים להישאר כמו שהיינו לפני כמה שנים. אנחנו לא רוצים להפוך להיות מה שאף פעם לא היינו. אז איך עושים את זה? אוקיי, אז קודם כל עושים את זה בעזרת כל מיני שיטות. קודם כל, גם הגישה קצת השתנתה. אנחנו לא רק מסתכלים על כל קמת וקמת, שזה מה שעשו פעם, אלא אנחנו יותר מסתכלים על הפנים כמכלול. היום אנחנו הבנו שזה לא מספיק רק לסדר את הקמת שיש לנו בין הגבות כדי לתת מראה יפה וצעיר. אנחנו רוצים לשמור על איכות אור טובה. אנחנו רוצים שהאור באופן כללי ייראה צעיר. ואיך אנחנו עושים את זה? יש טיפול חדש שנקרא סקין בוסטר, שבעצם זה פשוטו כמשמעו. לוקחים חומר שזה בעצם חומצה הילורונית, שחומצה הילורונית זה מה שיש לנו באור באופן טבעי, זה מה שנותן לאור את המראה הצמיג והאלסטי והצעיר שלו, וזה חיקוי סינתטי של אותה חומצה הילורונית שקיימת באור באופן טבעי, רק המטרה שלה פה, בטיפול הזה, זה לא לנפח, זה לא למלא, אלא זה לא בעצם... להרים, נכון? זה לא להרים, זה חומצה הילורונית מצולבת, יציבה, אבל יחד עם זאת מאוד דלילה ואלסטית, והתפקיד לא שלה... מה היא עושה. מה שהיא עושה, אנחנו מזריקים את זה בנקודות קטנטנות לתוך האור, עדינות עדינות, במחט שהיא כמעט ולא נראית, מחט שהיא יותר דקה ממחט של אינסולין. אנחנו פשוט מפזרים את החומר בצורה מאוד אחידה באזור של הפנים, באזור של הצוואר, באזור של גב הידיים. הנה אנחנו רואים תמונה. ומה שזה בעצם נותן, זה בעצם נותן רשת של תמיכה לאור. זה בעצם עוד איזשהו אלמנט שתומך בשכבה השנייה של האור בדרמיס, וזה בעצם מה שנותן לנו מראה יותר צעיר, יותר מוצק ויותר רענן. בגלל זה קוראים לזה בוסט? בדיוק, זה סקין בוסטר. עכשיו, עצם ההחדרה עצמה של החומר גם מייצבת אותו ונותנת בעצם לחות עמוקה לאור, החומצה ההיאלורונית סופחת נוזלים, ולכן זה בעצם כאילו אנחנו נותנים הזנה מבפנים לאור, וגם עצם הדקירה עצמה של האור מעודדת אותו להתחיל לייצר רקמת חיבור חדשה. לא חשוב באיזה גיל? תראה, זה ברור שכשאנחנו מתחילים משהו בגיל יותר צעיר, כשכל המנגנונים באור עובדים בצורה קצת יותר נמרצת, אז אנחנו נצטרך פחות טיפולים כדי להגיע לתוצאה רצויה. רגע, אז... כדי שאני אבין. אם אנחנו מתחילים את זה בגיל יותר צעיר, אז אנחנו מגיעים לגיל יותר מבוגר עם אור יותר טוב, או ש... זה נכון לגבי כל הפרוצדורות האסתטיות היום. היום זה מוכח במחקרים, ולכן היום מתחילים כבר בגיל צעיר. זה לא נכון להתחיל לטפל באור בגיל מאוד מאוחר. אבל גם גברים? ברור. יש היום הרבה יותר... זה ברור באמת. ברור. יש היום יותר ויותר גברים, במיוחד שיש לנו אפשרויות להציע להם שהם לא חוזרים לעבודה ונראים, אוי, אתה עשית בוטוקס. הם נראים עם מראה טבעי. האור שלהם נראה זוהר, האור שלהם נראה עם ברק, אבל הוא לא נראה מלאכותי וזה לא נראה עשוי, כמו הגבר הזה. כן, אבל את יודעת, אנשים צריכים היום להתפרנס ולחזור מהר לעבודה. כמה זמן לוקח החלמה של אחרי בוסטר כזה? תראה, אם פעם היו עושים פילינג עמוק או פרוצדורות שדורשות החלמה של שבוע, שבועיים ואפילו חודש, ולהתנטרל מהסביבה היומיומית ומהעבודה, היום אנחנו קוראים לזה office procedures. אתה בא, אתה נכנס, אתה עושה את הפרוצדורה ויוצא בלי שום סימן על הפנים, בלי שום החלמה. כן, את הטיפול הזה דרך אגב אפשר לשלב עם טכנולוגיית לייזר מיוחדת שגם עוזרת להאיץ את בניית הקולגן מחדש, וגם הלייזר הזה יחד עם הסקין בוסטר אפס החלמה. זה גם לא כואב. למה אין לנו החלמה? כי אנחנו לא פוגעים בפני השטח של האור, אלא אנחנו, הטארגט שלנו, המטרה שלנו זה השכבה השנייה של האור, את השכבה השנייה, את השכבה של הדרמיס. שם אנחנו מתניעים את כל התהליכים בלי שרואים מבחוץ שום דבר. יפה. וזה גם לא כואב כל כך. לא כואב בכלל. את אומרת שזה מחט שיותר קטנה ממחט של אינסולין. הטיפול הוא לא כואב ברמה שזה, שלא מאמינים לי בכלל. זה טיפול שהוא כמעט ולא מורגש, החלמה מאוד קטנה. תראה, זה טיפול שהעיקר הגדולה שלו זה זה שזה מתחזק, זה מייצב, זה משמר. אנחנו רוצים פה איזשהו משהו על בסיס קבוע בשביל לשמור על איכות אור תקינה, כי עוד פעם, זה לא מספיק לטפל בקמת אחד בודד, נכון. כדי לקבל מראה כולל אני צעיר. פה זה נותן מראה יותר צעיר לכל אור הפנים. זה נותן כאילו זוהר ורעננות, מראה צעיר לאור.
דחיפה לאור. בדיוק. דוקטור לאה דיטקרמן, תודה רבה שבאת. בשמחה.